שלום. אנחנו רוצים לדבר על זוגיות ומשפחה. מה יש לנו בתפר שבין זוגיות למשפחה? ראשית צריך לשים לב שבאמת יש שתי מדרגות שונות. אני מזכיר שכבר עברנו בעבר מדרגה שמרווק לנשוי, ודיברנו על המשמעות של המעבר מרווק לנשוי. זוכרים שדיברנו על המעבר מאני לאנחנו. ועכשיו אנחנו עולים עוד קומה, מזוג למשפחה. זאת עליית מדרגה נוספת. וגם פה אנחנו צריכים לדבר על התפר שבין המדרגות. מה יש במדרגה של הזוגיות שאין במדרגה של המשפחה, שהתפר דורש מאיתנו דיוק. לשים לב מה קורה במעבר הזה. ואני רוצה לומר משהו בקצרה, שיש לו כמובן עוד הרחבה, אתם יכולים לקרוא בספר שלי על הנושא הזה בצורה מורחבת יותר. אז מה שיש שם במעבר מזוג למשפחה, זה תוספת קטנה של עוד ילד או ילדה קטנים. אבל התוספת הקטנה הזאת משלה לנו קצת את המערכת הזוגית. זה הופך להיות ממערכת של שניים למערכת של שלושה. כל אחד מהמרכיבים יש לו עולם שלם בפני עצמו, ויש להם איזשהו מכנה משותף שמתכלל את כל המרכיבים לדבר אחד יותר גדול. זאת הגדרה של המילה מערכת. שיתופי הפעולה ומערכת היחסים בין שלושת הגורמים יוצרים לנו מערכת בריאה ושלמה. והנה עכשיו, אנחנו עוברים ממערכת של שניים למערכת של שלושה. מה יש שם בתפר הזה שמזוג למשפחה, משניים לשלישייה? צריך לשים לב ושימו לב להבחנה הבאה. אנחנו צריכים להיזהר, לשים לב שאנחנו לא נופלים בפח הזה שבין משולש לשלישייה. כלומר, במעבר מזוג למשפחה, יש טווח ביניים שהוא משולש. המשולש הוא פחות טוב למערכת המשפחתית. למה? מה זה משולש? משולש הוא בעל שלושה קודקודים. מה המיוחד במשולש? המיוחד הוא שהם מחוברים ביניהם בצלעות. החיבור הזה הוא לפעמים יכול להיות בעייתי כאשר הוא הופך להיות משפחתי. כל עוד זה משולש בשיעורי גיאומטריה, אין שום בעיה. אבל כשהמשולש הוא משולש משפחתי, יכולה להיות בעייתיות מסוימת. למה אני מתכוון? כאשר במשולש אחד מהקודקודים מזיז את עצמו, או שזז באופן טבעי, כל המשולש מתעוות. ובתחום המשפחתי זאת נקודה שיכולה להיות רגישה. האם אחד מהקודקודים שזז בתוך המשולש יזיז את כל המשולש המשפחתי? לא יהיה נכון, נכון? אנחנו נעדיף, במקום שיהיה משולש, ליצור שלישייה. מהי שלישייה? יש לנו שלוש נקודות, שני הורים וילד שמצטרף למשפחה. כל אחד מהנקודות האלה יש לה מערכת חיים בפני עצמה, כשיש ביניהם מערכת יחסים כלשהי בין כל הגורמים האלה. אבל צריך לשים לב שהם לא מחוברים ביניהם בצורה כזאת של תזוזה של אחד מהם, כמו במשולש, תעוות את כל המבנה המשפחתי. ניתן דוגמה. האם הילד חולה? טוב, דבר רגיל וטבעי שיכול להיות שהילד חולה. אבל אם אנחנו נהיה במודעות של משולש, כשהילד חולה, מה יקרה? אוטומטית כל המשפחה מקבלת עיוות משולשי? לא צריך להיות, נכון? הילד חולה, בסדר, יש לנו התמודדות, הוא חולה, וזה לא אוטומטית משפיע על כל המערך המשפחתי. צריך יהיה לתת מענה, לתת תרופה, ללכת לרופא, צריך יהיה לעשות תורנות בלילה, לקום אליו, צריך לעשות את כל הדברים שנצרכים לטיפול בילד חולה. אבל לא בצורת חשיבה של משולש. והרבה פעמים אנחנו יכולים לראות שמשפחות, שאחד הקודקודים מתערר לרגע, הוא לוקח איתו את כל המערכת המשפחתית. לוקח איתו הכוונה למטה, מוריד למטה את כל המערכת המשפחתית. זה יכול להיות לדוגמה קושי בעבודה, פיתורים. אחד מבני הזוג לא עובד. האם זה משולש או שלישייה? אם זה שלישייה, אז מצוין, המערכת המשפחתית יכולה להכיל את השינויים, את הדינמיקה הטבעית שיכולה לקרות לכל אחד מאיתנו. ואז המערכת נוצרת בצורה בריאה. תזכרו, שלישייה ולא משולש.
בהצלחה, להתראות.